קוראים לי אברהים קבא, מכפר עין סאלי. אני עובד כקבלן משנה במועצה אזורית ערערה. משפחה ברוך השם, בעל ואישה, שישה ילדים, שלוש בנות, שלוש בנים, חיים בסדר. השוטרים, מצד אחד אני מרחם עליהם, מצד שני הם לא יודעים מתי צריך להרביץ, מתי לא. הלחץ שלהם, הלחץ הפנימי שלהם, הם בעייתיים. בזמן האחרון, במקום לטפל בבעיות שיש לנו בכפרים, ברצח הזה שכל יום אתה שומע שניים, שלוש, אז מה, אתה יודע, הכל הולך לצד הפוליטיקה. היום נשק מסתובב בכפרים, מסתובב עבריינות כבר ברמה גבוהה, ולא מטפלים, לא מטפלים כמו שצריך. למה לדעתך המדינה לא מטפלת בזה וכן נוצר? אין לה זמן, אין לה זמן אחי. בגדול, בגדול, הגיע הזמן שיבוא נגיד בן אדם, ירים את הדגל פלסטיני בצד אחד ודגל ישראל בצד אחד, ולעשות דגל אחד, שלום. נגמר, אין כוח, אין כוח לאנשים. כולם, תשמע, אנשים היום 90% מובטלים, ביטוח לאומי, אין להם לשלם חשמל, אין להם לשלם זה. כולנו עוברים אותן בעיות. זהו, די, אנחנו צריכים להיות בשקט.